אנחנו ממשיכים עכשיו אל יפן, או לפחות אל הסניף הצפוני של ארץ השמש העולה. שמירה ינקו נוריאל מביאה אל הצפון טעימות מהחוויה היפנית שהיא עברה בלימודיה באוניברסיטת טוקיו. ליה תלוי כהן שלנו יצאה למזרח, עד לשאר ישוב. שמירה, שחזרה לארץ לפני מספר שנים אחרי שהות ממושכת ביפן, החליטה לתת לישראלים שבינינו שאוהבים את התרבות אבל לא זכו לראות אותה מקרוב, טעימות על קצה המזלג, או כפי שהיא בחרה לקרוא לסדנאות שלה, על קצה המקלות. כולם רוצים יפן, סושי, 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 אבל לא רציתי לתת רק סושי. חשבתי תמיד שצריך לתת הרבה יותר. שמירה מעבירה אם כן סדנאות סושי, צחוק ואפילו הכנת שוקולד יפני, הכל עם הערך המוסף והסיפורים שמסביב. אנחנו מגלים את יפן דרך השוקולד, אבל כמובן, איך אפשר לדבר על שוקולד ולא לאכול? זה כאילו פשע. אנחנו בדרך כלל עובדים על, עושים טראפלס מגנס של תה ירוק, שהוא על מבוסס על שוקולד לבן, ואבקת מטה, שזה הדבר החביב הזה שיש לנו פה. אבקה של עלי התה הצעירים שמתחנת במיוחד ועם המון המון אהבה. משוקולד תה ירוק, טעמנו גם שוקולד ווסאבי, כן, זה שאוכלים בדרך כלל עם הסושי, וגם סושי עם פרצוף צוחק. בדיוק החיבורים המפתיעים האלה מגיעים אל הסדנאות של שמירה, שמתגלה כאישה עם חיוך גדול על הפנים, והרבה ידע שהיא אוהבת לחלוק עם אחרים. מגלים מה זה יפן מכל המסביב, מה זה אומר, אנשים יפנים וילדים יפנים ותרבות האוכל היפנית ותרבות העסקים ביפן, כל הדברים האלה נגלים דרך הנושא של הסושי, בסדנת סושי, אבל לא רק סושי, את יודעת. מאוד אוהבת את מה שאני עושה, אני גם אוהבת את כל תחום יפן ואני מאוד אוהבת לבשל, וזו הזדמנות לשלב בין השניים.